שום, בניגוד לבצל, צריך גג 30-35 שניות עם השמן עד שהוא מקבל נוזל. ואז בעצם יש לנו טעם של שום פאנצ'י או קצני חרפרף, אבל לא מריר. תאמינו לי, זה עושה את כל ההבדל. בערך 30 שניות, ואני מוסיף את הנוזל, ובעצם לעצור את תהליך הצריבה של השום, כדי שהוא לא יהיה לנו מריר.